יו, ברוך השם. חבר'ה, מה מסך? חבר'ה, קמנו בבוקר מוקדם, פספסנו כמה צ'יקסים. לא מוסיף את זה. קבל זיין. קיצר, הלכנו לא בזמן טוב, בדיוק הגיעו אנשים בסה, ואנחנו נוסעים לעין הנציב, לא מכניסים אותנו. כי בשבתות וחגים הדוסים לא נותנים כניסה, אבל אנחנו ניכנס. אמרו לנו שאסור להיכנס בשבת, אז אנחנו עושים תפלחות קטנה. הכל פה טייל. תשמעו, מצאנו מעבר, משהו חריף. מה, אנחנו עכשיו בטיונות? אנחנו עכשיו, כן, אחי, טיונות כפר, יאללה, תן לנו. יאללה, אבי, תן בראש. כולם עוברים, אחי, כולם עוברים. עוברים, עוברים, אחי, עוברים. פה, בין איזה ככה. צלם, צלם. אה, טוב. תראו איזה מהר הוא זוז. אחי, הוא נקניקייה, אתה רוצה. נראה על הגב, על הראש, תוריד. תוריד את הראש. על הברכיים, אחי, לא על הבטן. או על קצות האצבעות. איך שאתה עושה, רק תמשיך עוד קצת. מישהו יודע, אז אתה מזיין את המוח כל היום, המתורבת הזה. הנה, אל דינק, הגענו. Let's send it. It's about to go down. מרגיש אחי שבור אחי שבור אחי כבשנו אותה למעלה שמה למעלה פה קטנו בראש אחי כן באם we did it baby קח תחת את באף סקסי אחי טוב זה סקסי אחי שלום אותה נועם לא מטופלים אבי וגרוניה תגידו שלום אחי שלום ולוג באם שלום